תקנה את זה כאן, ובזה אנחנו מקיימים את הסרט בקניין הגבהה, ואנחנו נעשה שוב ראשית, גז צונך תיתן לו, אני מוכן ומזומן לקיים המצווה. הרי שלך לפניך. אני מאוד מודה לך שזיקית אותי במצווה. שמפיו. בהרבה נחת, תמשיכו לעשות חיים. אמן, אמן. עכשיו אני חייב, כי ברגע שעשיתי מצווה, אז הרי אנחנו יודעים שמצווה גוררת מצווה. אז אני לא יכול אחרת. אני מאוד מאוד מודה. עכשיו הכהן יכול למכור לי את זה? יכול למכור לי את זה? מה שהוא רוצה יכול לעשות. מתנה, משהו? זה חולין, חולין ביד כהן. חולין ביד כהן, אתם יכולים לעשות עם זה... כן. לשם ייחוד קודשה ברכוש שכנתה. כן, כן. היות והיה חשוב מאוד מאוד שכל הציבור יראה את המצווה הזאת, קודם כל מבחינת החדרת מצוות שלא רואים אותם בכל יום, ואני מאמין שיש אנשים כאן בתוכנו בני 40 ו-50 שנה, וזה המאורע הראשון שלהם. אז ברוך השם, עצם הדבר שהמצווה הזאת קיבלה פרסום, זה כבר ההישג הגדול ביותר. יהי רצון שהזכות הזאת, זכות המצווה של ראשית גז צונך, שנזכה לקיים עוד מצוות ועוד מצוות בבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. אני רוצה לתת את ראשית גז הצאן, שיהיה לזכות כלל ישראל, זכות ליישוב בקיום המצווה הזאת, ברצוני לתת את זה לכהן. חבוד תזכה. זה שלך, תעשה לזה צילים, תעשה לזה בגד, אם ירצה השם יתברך. במניין בית המקדש היו עושים את זה הרי בגד של אחד מהבגדים של הכהן. אז יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, וכבר נוכל לעשות בגדי כהונה. הכהן שזכיתי לתת לו, מבקש, הוא אומר שמה שנתתי לו, קיימתי בזה מצווה, אבל הוא רוצה שזה גם מצוות פרשת השבוע, ציצית. הוא רוצה גם לזכות, הרי לראות את הציצית ולראות חלת ולראות שמיים ולראות את ציצי הכבוד. אז הוא רוצה את המצווה הזאת, הוא מבקש אם אני יכול לתת לו, אבל הוא מבקש אם אני יכול לתת לו צמר. יש פתרון לפיה נוכרית. אבל לפני כן, קודם כל הוא רוצה לקיים מצווה אחת, ואני נותן לו במתנה גמורה כרגע, כיוון שאני כרגע, אתה יכול לקחת מהצמר שלי, חוץ מלאה, בבקשה. הצמר הזה ראוי לך? בבקשה. זה לא מצוות ראשית הגז, זה פשוט מתנה שאני נותן לכהן, שהוא זיכה אותי שהוא היה מוכן לקבל ממנו. הנה עוד. אז יש פיה גם ללבנים וגם לשחורים. זה כבר נראה לי אבל